למה שדיברנו פעם שעברה. היום אדווה הכינה לכם מצגת, ככה שהיא תלווה אותנו ככה בתוך השיחה הזאת, ואתם תוכלו גם לראות וגם אחר כך שיהיה לכם את המצגת הזאת, כדי שתוכלו לעבוד איתה ולהיזכר בדברים. אוקיי? אז היום בעצם אנחנו מדברים, אתם עומדים לצפות בהצגה שנקראת גורל הגר"א. זאת יצירה שיצרנו פה באנסמבל של תיאטרון הפרינג', ובעצם היא מתעסקת באחד מהמיתוסים הגדולים של מלחמת העצמאות, וזה הסיפור של מחלקת הל"ה שנהרגו בדרכם לסייע לגוש עציון, מלחמת השחרור, אחד האסונות הגדולים, הטרגדיות הגדולות שפקדו את היישוב בתחילת מלחמת העצמאות. וזאת יצירה שבעצם יצרנו בתיאטרון, היא יצירה מאוד מיוחדת, זאת הצגה שהיא למעשה הצגה ללא מילים, והיא משלבת בתוכה הרבה וידאו ארט והרבה תנועה וכל מיני דיסציפלינות של תיאטרון ללא טקסט, ומספרת בעצם את הסיפור של מחלקת הל"ה ואת הטקס של גורל הגר"א שנערך לאחר נפילתם. גורל הגר"א הוא טקס קבלי מיסטי, שבעצם הוא טקס אסור, שבמהלכו צדיק או רב או מישהו מאוד קדוש קורא פסוקים מהקבלה, פותח את הספר תורה ושואל שאלות, ועל ידי ספירה ומשפטים הוא בעצם מגיע לפסוק, שהפסוק הזה אמור להיות התשובה לשאלה. כמובן שזה אסור בגלל שאסור להשפיע על השמיים, ואסור לגלות את העתיד, ככה שביהדות הקונבנציונלית זה טקס שהוא בסך הכל טקס אסור, אבל בעיתות חירום ומצוקה מאוד גדולים אז עושים אותו, והפעם המפורסמת ביותר שערכו אותו, את הטקס הזה, ערך אותו הרב הירושלמי הידוע, הרב אריה לוין, ערך אותו כדי לגלות מי הם הגופות של 12 מהנופלים של הל"ה, כשהעבירו אותם אחרי המלחמה מבית הקברות בגוש עציון, אחרי שנה מנפילתם, העבירו את כל הרוגי הגוש להר הרצל, וחנכו בעצם את הר הרצל בירושלים, אז העבירו את הגופות שלהם ולא הצליחו לזהות 12 מהחללים, ולא ידעו מי קבור באיזה קבר, ולבקשת ההורים השכולים פנו לרב לוין שיטיל את הגורל, והוא עשה את זה ב-12 בלילה בישיבה בנחלאות בירושלים, הפיל את הגורל. ואחד הדברים המהממים שיצאו בגורל הזה, ש11 פעמים הוא פתח את הספר והגיע לפסוק, ב-11 פעמים כל פסוק הכיל את שמו או רמז לשמו של אחד מהנופלים. ולפי זה קבעו איזה מן הנופלים קבור באיזה קבר, ועד היום זה כך בהר הרצל. עכשיו זה מוביל אותי, בעצם כל הסיפור של ההתעסקות עם תש"ח ועם מלחמת העצמאות, מוביל אותנו להתעסקות שהיא אחד הנושאים הבולטים בעצם בתיאטרון הישראלי, וזה מה שאנחנו קוראים לו דמות הצבר.
חשוב אולי בתור איזושהי התחלה, אולי אדווה תעביר דף אחד במצגת. אוקיי, כן. כפי שאתם רואים, כל תיאטרון הוא השתקפות של החברה שבה הוא נעשה. זה נכון לגבי כל התיאטראות, וזה נכון כפליים לגבי התיאטרון הישראלי, שכפי שאתם רואים בשקופית, לא רק שהוא משקף את ההתפתחויות החברתיות והתרבותיות והפוליטיות בישראל, אלא הוא גם משתתף באופן פעיל בעיצובן. ונסביר רגע את המשפט הזה. בעצם התיאטרון הישראלי או התיאטרון העברי, כפי שקוראים לו, הוא בעצם קשור בקשר טבורי כמעט, או בא להינתק מהציונות ומהתנועה הציונית ומהתחייה הציונית. למעשה התיאטרון בעברית, המודרני בעברית, התחיל עם הקמתה של הבימה, שהייתה אז סטודיו במוסקבה, אצל המאסטר הגדול סטניסלבסקי, אני לא יודע אם שמעתם עליו, סטניסלבסקי, אבי המשחק המודרני, במאי, שחקן, והוא פתח את התיאטרון האומנותי במוסקבה, שעשה מהפכה גדולה בתולדות התיאטרון, והציג את המחזות של צ'כוב, אלה שמירי רגב לא קראה, ושם התחיל כל הסיפור של הדיבוק, כשבעצם הגיעו אליו חבורה של ציונים צעירים, חובבים, אף אחד מהם לא היה שחקן מקצועי, והם פנו אל סטניסלבסקי ואמרו לו, אנחנו חבורה של ציונים, ויש לנו רעיון מטורף לעשות הצגות בעברית. למרות שאף אחד לא דיבר עברית באותה תקופה, והעברית הייתה שפה מאוד מאוד חדשה, והציונות מאוד דגלה בתחייתה של השפה העברית, זה היה אחד מהביטויים של הזהות היהודית הלאומית, ובעצם הם מעלים את ההצגה דיבוק, שמביים אותה במאי מאוד מפורסם בשם וחטנגו, שהוא בעצם מאבות מה שנקרא התיאטרון האקספרסיוניסטי. זה היה תיאטרון מאוד חדשני באותה תקופה, אנחנו מדברים כמובן על תחילת המאה ה-20, כמו שאתם רואים, 1917, ומשם מתחיל בעצם התיאטרון בעברית. זאת אומרת, הוא בכלל לא מתחיל בארץ, הוא מתחיל במוסקבה. התיאטרון הזה מאוד מאוד הצליח, ובעצם הם מחליטים, אחרי 12 שנה של פעילות, ומעלים הצגות בכל אירופה, נוסעים בכל המקומות להביא את בשורת התיאטרון בעברית, הם מחליטים לעשות סיבוב הופעות גדול מאוד, שבסופו הם מגיעים לארץ ישראל, תל אביב מכינה להם את בית הבימה, ששם היום יש את כל ההפגנות, שם בדיוק בכיכר הזאת, מכינים להם תיאטרון, שיהיה הבית שלהם, והם בעצם עולים לארץ ישראל, ומתחילים לפעול בארץ, וזה בעצם סוג של הקשר ממש בחבל הטבור בין התנועה הציונית והרעיונות הציוניים לבין העשייה התיאטרונית והתיאטרון העברי. אתם רואים פה בשקופית הזאת שיש לנו עוד כמה נקודות ציון שאולי ניגע בהם טיפה יותר מאוחר, אבל הן גם חשובות מאוד, וזה תיאטרון האוהל, שהוא תיאטרון סאטירי, הקומקום ואחריו המטאטם, תיאטראות תל אביבים שצמחו באותה תקופה, ושוב, אתם רואים שהקשר לסאטירה, הקשר למצב הוא מאוד מאוד חזק, ואולי זה מביא אותנו אולי בעצם לדבר שהכי קשור להתפתחותו של מיתוס הצבר, וזה קורה ב-1944, בשלהי מלחמת העולם השנייה,
מקימים בתיאטרון הקאמרי בתל אביב, וההצגה הראשונה שהם מעלים בתיאטרון הקאמרי הוא מחזה, או בעצם ההצלחה הגדולה הראשונה של תיאטרון הקאמרי, הוא מחזה מקורי שכתב משה שמיר, שנקרא "הוא הלך בשדות", ובעצם הוא מגלם, המחזה הזה, את כל התפיסה של מה שאנחנו קוראים מיתוס הצבר, דמות הצבר, ובעצם מוביל לסדרה של מחזאות לאורך רוב שנות ה-50, שבעצם מטפחת ומנגחת את המיתוס הזה של הצבר. ורק בשביל ככה לנסות להבין למה אנחנו בדיוק מתכוונים כשאנחנו אומרים מיתוס הצבר, אז כפי שאתם רואים בשקופית הזאת, דמות הצבר היא דמות מיתולוגית, ארכיטיפית, אב טיפוסית שיצרו החלוצים, ובעצם הצבר הוא יליד הארץ, הוא היהודי החדש, הוא בניגוד לכל מה שהיהודי הגלותי ייצג, הגולה ייצגה, אחר כך גם פליטי השואה וכל ניצולי השואה וכל מה שקרה באירופה. לעומתם הצבר הוא סוג של יהודי חדש, כפי שאתם רואים, כוח, בריאות, עבודת כפיים, שיבה אל האדמה, שורשיות, כל הדברים האלה. את יכולה לעבור ולהראות לנו את עוד אחד, כן? הנה, מאפייני הצבר, כפי שהם משתקפים במחזות. אתם יכולים לראות את האפיון שלו, והצבר יש בו הרבה מהישראלי של היום. הוא מדבר בסלנג, הוא גבר מפקד אמיץ, הוא נאמן לחברה ומונה על ידי חובה לאומית. חלק מהדברים האלה אתם יכולים עדיין לזהות אותם מאוד חזק בישראליות של היום, חלק מהם קצת השתנו והתנפצו עם השנים, אבל זה בהחלט, הדימוי הזה של הצבר, הוא היה חלק מאוד מאוד משמעותי מהנרטיב הציוני ומהאידיאל הציוני של איך צריך להיראות היהודי החדש והדמות של הצבר והישראליות. אז זה בעצם מוביל, הנה אנחנו רואים פה את אסי דיין, מתוך הסרט הוא הלך בשדות, זה סרט שעשו כמה שנים יותר מאוחר, אתם רואים אותו, הוא מה שנקרא אסי דיין, הוא התגלמותו של דמות הצבר בצעירותו, בנו של הגנרל משה דיין, שהיה בעצמו אידיאל צברי, הוא הילד הראשון של נהלל, של התנועה הקיבוצית, לוחם, עם הרתיעה על העין, כולכם מכירים אותו, הוא הפך לאייקון, והבן שלו, אסי, הלך לפחות בתחילת הקריירה שלו, בתחילת ימיו, אחרי האידיאל הזה, הוא שיחק בסרט, הוא הלך בשדות, רק שתבינו, הסרט מספר על אורי ועל מיקה, נכון? אורי ומיקה, שהיא בת שבאה מהעולה חדשה, שהגיעה לקיבוץ, הוא בן הקיבוץ, הצבר המחוספס והקשוח, מפקד בצבא, שבסופו של דבר נהרג ומקריב את עצמו על מזבח מה שנקרא הבית הלאומי והמדינה שבדרך. וזה היה בדיוק המאפיין של דמות הצבר ושל הסיפור של הצבר, והיו המון המון מחזות תש"ח קראו להם, שעסקו בדבר הזה, אבל לאט לאט מתחילים להישמע גם קולות אחרים,
והקולות האלה דווקא מביעים, כמו שאתם רואים פה, בכל את האכזבה מהשקיעה המהירה של האידיאליזם, שעל מקומו באה הרדיפה אחר ההצלחה החומרית, והעניין הזה רק הולך ומתגבר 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 עם השנים, יש לו עליות ויש לו ירידות, אבל בגדול זה נימת הדברים, ובעצם הוא מבטא את זה שהחבר'ה האלה נלחמו על המדינה שבדרך, הקיזו את דמם, איבדו את רוב חבריהם, במלחמת השחרור נהרגו 10% מהיישוב, זאת אומרת, מתוך 600,000 שהיו פה ביישוב העברי, נהרגו כ6,000 חיילים, זה פשוט לא נורמלי, זה הקרבה נוראית, ואחרי כל ההקרבה הזאת הם חזרו והם גילו שלנהל מדינה זה לא בדיוק הדבר שהכי קל והכי פשוט לעשות, והתחילו כל מיני שחיתויות, והתחילו כל מיני עניינים של מדינה ושל פוליטיקה, והמחזות התחילו לבטא את האכזבה ההולכת וגוברת ממדינת ישראל. בשנות ה-60 יש לנו מחזאות שמצד אחד מתחילה לקבל הרבה השפעות מחוץ לארץ, וגם מבטאת במידה מסוימת את האבולוציה של מיתוס הצבר. חשוב לציין שאחרי מלחמת ששת הימים הייתה אופוריה מאוד גדולה, מיתוס הצבר למעשה מגיע לשיאו, בכל אלבומי הניצחון, בכל תולדות המלחמה וההרגשה האופורית שמדינת ישראל הפכה להיות אימפריה עצומה וענקית, והציונות היא בשיא כוחה וכל הדבר הזה. אז מצד אחד אנחנו נמצאים באיזושהי אופוריה מאוד מאוד גדולה, מצד שני מתחילים גם להישמע כל מיני הזהרות וכל מיני קטרוגים על האופוריה הזאת, שהבולט ביניהם או הבולטים ביניהם הם ניסים אלוני וחנוך לוין, שניים מהמחזאים החשובים ביותר שהיו פה בארץ וכתבו, שניהם חלק בלתי נפרד מהדבר הזה שנקרא מיתוס הצבר, ואולי ההתנפצות הזאת של המיתוס הזה. רק ככה לספר לכם אנקדוטה קצרה, ניסים אלוני כתב במקביל לכל מה שהוא כתב לתיאטרון, שפחות הצליח, הוא כתב גם את המערכונים לגשש החיוור. והמערכון אולי המפורסם, או אחד המפורסמים שלו, נקרא המכונית המגויסת. אני לא יודע אם אתם מכירים את המכונית המגויסת. בא בן אדם ששלח את המכונית שלו למלחמה, והוא חוזר לקחת אותו, גייסו לו את המכונית, והוא חוזר לקחת אותה מהמוסך, שני המוסכניקים, המילואימניקים יושבים במוסך, והוא בא לקחת את המכונית, ומתחיל ביניהם איזשהו דיאלוג, והוא מקבל את המכונית ורואה שאין מנוע. הוא אומר, מה, איפה המנוע? אז הוא אומר לו, היה מנוע? בטח שהיה מנוע. והיו וישרים? בטח שהיה וישרים. וכל המערכון המשעשע הזה, שמתחתיו נמצאת ביקורת מאוד מאוד עמוקה על זה שאנחנו שולחים את הבנים שלנו ואת החיילים למלחמה מלאים, כמו מכוניות מאובזרות, ואנחנו מקבלים אותם חזרה
ריקות ולא שמישות. יש פה ביקורת מאוד, מאוד עמוקה על הצבא, על המלחמה, על כל הדברים האלה, בתוך מסווה של הומור מאוד מאוד עממי, שכל אחד בעצם מכיר ויודע, ובזמנו ידע לצטט. חנוך לוין מצידו בכלל כבר הולך הרבה יותר רחוק בביקורת ובמחאה שלו, הוא מעורר ממש הפגנות מחוץ לתיאטרון. הנה אתם רואים, זה תמונה מתוך הצגה שנקראה מלכת האמבטיה, שזה היה סוג של קברט מוזיקלי ורביו כזה, של שירים וקטעים דרמטיים, שבעצם כולם מדברים כולם אנטי-מלחמתיים, אנטי-הממסד, מזהירים מפני האופוריה הזאת שמדינת ישראל נמצאת בה, ועל כל, הוא נוגע שם, בעצם הוא שוחט שם פרות קדושות בערימות, על כל השכול ועל תרבות השכול ועל התרבות המיליטנטית הישראלית ועל כל הדברים מהסוג הזה. ביקורת מאוד מאוד שהיה קשה לקבל באותה תקופה. אנשים רצו להרוג אותו, אנשים עשו הפגנות מחוץ לתיאטרון דרשו להוריד את ההצגה. הנה אתם רואים פה בתמונה את טיקי דיין, בימים קצת יותר יפים שלה. היא אחת השחקניות ששיחקו בהצגה הזאת. בעצם נקודת השבר הגדולה, הממשית בעצם במיתוס הצבר, היא למעשה מלחמת יום הכיפורים. עכשיו זה גם ככה חזר לנו לכותרות עם שעת נעילה, מי שיצא לו לצפות בסדרה, שמחזירה את הטראומה הגדולה הזאת של יום הכיפורים חזרה למודעות העכשווית שלנו, אבל למעשה מהרגע הזה של הטראומה הגדולה הזאת של יום הכיפורים, המחדל, התבוסה, כל ההתנהגות של ההנהגה, מרד הגנרלים, התחושה הזאת פתאום שאנחנו לא בלתי מנוצחים, הכמות העצומה של ההרוגים והפצועים שהמלחמה הזאת הביאה איתה, כל זה גורם לשבר מאוד גדול בכל המיתוסים והנרטיבים הציוניים, ואני חושב שאחד הנפגעים העיקריים בזה הוא מיתוס הצבר. אנחנו רואים שעולים ספקות בקשר לחלום הציוני. כמובן שהמלחמה מביאה איתה אחר כך מיתון כלכלי מאוד מאוד קשה, כי מלחמות עולות הרבה מאוד כסף, והמצב הכלכלי פה מאוד קשה, ובסופו של דבר אנחנו רואים שבשנת 77 המצב הזה מביא למהפך הפוליטי, ומעלה בפעם הראשונה בהיסטוריה של מדינת ישראל, את מפלגת הליכוד לשלטון, ובעצם מאז אנחנו רואים שהתפיסה הפוליטית והחברתית והכלכלית בישראל הופכת הרבה יותר קפיטליסטית, הרבה יותר נטייה לכיוון ליברלי, ימני, ואחר כך גם ציוני דתי, ודתי לאומי, וכל הדברים האלה מתחילים לצמוח בתוך החברה הישראלית, ואנחנו רואים שיש אינדיבידואליזציה הרבה יותר גדולה, זאת אומרת, הצבר הפך להיות מבן אדם שמקריב את כל חייו עבור האידיאלים ועבור החברה ועבור המדינה. בעצם אנחנו רואים היום את הגרסה הקפיטליסטית שלו והאינדיבידואליסטית שלו, שהוא עושה לביתו, עושה לעצמו, עושה למען הישרדותו האישית, הפוליטית
וכיוצא בזה. בשנות ה-80 אנחנו רואים שמלחמת לבנון מלחמת לבנון כבר ממש מנפצת לחלוטין את כל הקונסנזוס הלאומי לגבי מלחמות, לגבי כל הדבר הזה, והתיאטרון מבטא את זה בצורה מאוד חזקה, עם סדרה של מחזות מאוד פוליטיים, תיאטרון מחאה, וכל מיני מאפיינים כאלה, שבאמת משנים את כל מפת התיאטרון בארץ, וההסתכלות על כל הקשר בין ציונות ותיאטרון, עד שבעצם עד שבעצם נוצר איזשהו נתק, שהנתק הזה הוא קורה בשנת 89, ואחד המאמרים המפורסמים של אחת ממבקרות התיאטרון החשובות, שוש וייץ, היא מתארת את השבר הזה בהחלטה של תיאטרון הבימה, במקום להשקיע את כל משאביו בלייצר מחזאות מקורית, מחזאות עכשווית, מחזאות מחאה, מחזאות שקשורה למצב בארץ ולחברה הישראלית, הוא מעדיף להשקיע את כל משאביו בלהעלות מחזמר ענק עלובי החיים, מה שעלה אחר כך, עוד כמה פעמים אחר כך, בשביל להראות לנו שהמגמה הזאת היא בעצם לא השתנתה. מאז בעצם התיאטרון, כמו החברה הישראלית, הפך להיות משהו שלצערי יותר קשור במסחריות, יותר קשור בהישרדות כלכלית, יותר קשור בניסיונות, לפעמים ניסיונות אומנותיים, מאשר באמירות על החברה הישראלית, לפחות לא בתיאטרון הציבורי, המיינסטרימי. את זה אפשר עדיין לראות פה ושם בתיאטראות השוליים ובפרינג'. זה לגבי זה, אנחנו רואים, אתם רואים פה, יש פה נושאים מרכזיים בתיאטרון, שהתיאטרון הישראלי התעסק בהם, אתם רואים כמה יש קשרים, כמה הקשרים היו אדוקים, ולאט לאט הקשר הזה הולך ופוחת. אפשר בבקשה להקליט את השיעור? אפשר בבקשה להקליט את השיעור? הוא מוקלט. השיעור מוקלט. תודה רבה. אוקיי. אז זהו, אז אנחנו רואים בעצם, אני חושב שבמידה רבה מאוד, הטלוויזיה תפסה את המקום שהיה לתיאטרון בתחילת הציונות, אני חושב שהטלוויזיה וההתפתחות של המדיום הטלוויזיוני, במידה רבה תפסה את הבכורה על הדבר הזה, גם בגלל שהיא מגיעה להרבה יותר קהלים, וההשפעה שלה היא יותר נפוצה, וגם בגלל שהתיאטרון עצמו, באמת, כפי שציינתי, בחר להתעסק, ונלחם את מלחמות ההישרדות הכלכליות שלו, ולא מרשה לעצמו לצאת נגד הממסד שתומך בו בצורה כזאת. זה הפך להיות איזה מין סוג של צנזורה עצמית לפעמים סתם חוסר עניין, ורצון לייצר שלאגרים, ויש עוד הרבה סיבות למה הדבר הזה קורה. עכשיו נחזור לגורל הגר"א, ואני אסיים ככה בתיאור של הדבר הזה. אז קודם כל, למה בכלל יצרנו את היצירה הזאת? אז אני עצמי בן למשפחה שכולה, הדוד שלי, אח של אבא שלי, היה אחד מהנופלים במחלקת הל"ה, הוא היה צעיר הנופלים במחלקה, הוא היה בן 16,
הוא עד היום החייל הצעיר ביותר שקבור בהר הרצל, ואבי במשך כל חייו התעסק עם הנצחת הסיפור הזה, והיצירה הזאת באה מהרצון, היא מוקדשת בעצם לאבי ולכל פועלו בהנצחה של הסיפור. מה שאנחנו בעצם עשינו, זה ניסינו לקחת חומרים שהם לאו דווקא חומרים דרמטיים, אלא חומרים תיעודיים, כמו תמונות ארכיון, עדויות של אנשים שהיו שם, סרטים, סרטי ארכיון וכל מיני חומרי תעודה כאלה ואחרים, ולחבר אותם ליצירה שמצליחה להעביר את הסיפור ואת המופלאות שלו, ובעצם אני קורא ליצירה הזאת יצירה דוקומנטרית ויזואלית, זאת אומרת, זה סוג של דוקו-ויזואליה. זה שילוב בין חומרי דוקו וסיפור שהוא סיפור היסטורי שמסופר גם בצורה דוקומנטרית, ולמעשה לשלב את זה עם שחקנים שעובדים בכמה דיסציפלינות, בתנועה, בפרפורמנס, בכל מיני דרכים כאלה, בשילוב עם השפה הבימתית המיוחדת שאנחנו המצאנו בתיאטרון, שמשלבת באמת הקרנות וידאו על מסכי טול, ואז נוצר איזה מין סוג של שקיפות כזאת, ואתה בעצם לא יודע איפה מתחיל השחקן, נגמר הוידאו, איפה הוידאו והשחקנים הופכים להיות למקשה אחת שמתארת את הסיפור הזה. זה מופע מאוד מיוחד, והוא אחר, הוא מאפיין מאוד תיאטרון חזותי ותיאטרון פרינג' בחשיבה שלו, הוא קצת מאתגר אולי לצפייה בזום, אבל הוא מעניין מאוד ברמה הזאת, ואתם, אורכו הוא רק 45 דקות, אז זה באמת לא נורא, הוא מלא מוזיקה ומלא תנועה ומלא ויזואליה, אז אני מקווה מאוד מאוד שתהנו ממנו ותבינו. אם יש לכם איזה שהן שאלות, אני אשמח לענות. עכשיו כאילו, מי שרוצה לשאול. אדווה, את יכולה בבקשה לשלוח שוב בצ'אט את הדוח הנוכחות? פשוט אני הצטרפתי כמה דקות אחרי כי הייתי בנהיגה. אני אצלח. תחשבו שאת המופע הזה רואים בתיאטרון, מה שאתם רואים בווידאו הוא למעשה מה שאתם רואים בתיאטרון. כשאתם נכנסים לתיאטרון בהצגה הזאת, יש מסך שחור בקדמה של הבמה, כמו בקולנוע, ואתם מתחילים לראות את זה ממש כמו סרט, ולאט לאט אתם תראו, השחקנים מתחילים להופיע שם מאחורה, ופתאום יש שילוב מאוד מאוד מעניין בין הדברים האלה. ההצגה מחולקת ל4 פרקים, כמו סרט תעודה, שנותן את הרקע, שנותן את הסיפור, שנותן את הכל בשפה מאוד דימויית, שפה של דימויים בימתיים, שפה של מטאפורות בימתיות, וכמובן בלי דיבור. אין דיבור, יש המון טקסטים שרצים שם, כל מיני טקסטים שמוקרנים, אבל בעצם אין שם דיבור, וזה אחד הניסיונות שלנו לנסות ככה לבדוק את המדיום הזה של התיאטרון, ולראות באמת האם דיבור זה must בתוך הצגה או לא, האם תאורה, וידאו, כל הממדים האלה של המופע, שמי שזוכר דיברנו עליהם בפעם הקודמת, ושווה לכם באמת להסתכל ולבחון את זה, כי זה באמת בודק את הגבולות של התיאטרון, ומנסה לעשות משהו אחר, ובאמת זה ביחס של המופע הזה לכל הממדים שלו. אז אני מאחל לכם שתהיה לכם צפייה נעימה. אדווה, אני ממש סקרנית לאיך זה ייראה. לראות את זה? כן. יופי, אני שמח. איזה דברים... אם למישהו יש שאלות טכניות? סליחה, גלעד. כן, על איזה דברים אנחנו צריכים יותר להסתכל? אני אדבר על זה. כן, אוקיי. יש לי שאלה לא טכנית. כן.
אם אבא שלך ראה את ההצגה, ומה הוא חשב על ההימורה? אבא שלי? כן, אבא נכון, שלי אמרת. נפטר. אבא שלי נפטר לפני מעל 10 שנים. בהצגה, אז הוא לא זוכר. נעשתה לזכרו, היא בעצם, כן, זה אולי שכחתי לציין. אז זאת הייתה, אחרי שהוא נפטר, חיפשתי הרבה מאוד זמן איך לעשות משהו לזכרו, איך להקדיש לו משהו, ובגלל שאני מתעסק בתיאטרון, אז היה לי טבעי שאולי בדרך הזאת תהיה איזה סוג של הנצחה, לו ולסיפור הזה, ולרב אריה לוין, שבאמת היה דמות מיסטית מופלאה. אם יצא לכם להתקל בסיפורים על הרב לוין, הוא באמת היה אחד הצדיקים הגדולים שחיו בירושלים. הוא היה ידוע כרב האסירים, הוא היה הולך כל הזמן לאסירים בימי שבתות ומתפלל איתם. הוא היה עוזר למחתרות, אומרים שהוא זה שהבריח לעולי הגרדום רימונים שהם התפוצצו איתם, הסיפור המפורסם הזה על ברזני ופיינשטיין שם שהתפוצצו על הגרדום, אז הוא גם מעורב שם בסיפור הזה. הוא איש שקראו לו הרבה מאוד ניסים, באמת צדיק גדול, איש קבלה גדול, והוא זה שעשה את הטקס המיסטי, הסודי, המופלא הזה, שאתם הולכים לראות משהו בהשראתו, כן? אז אני באמת, שיהיה לכם צפייה נעימה, וכל שאלות, אדווה פה תשמח לסייע בכל עניין. תודה רבה לכולם. רגע, אז יואב, המשימה היא רק כאילו לצפות בהצגה? זה המשימה. כל דבר טכני אתם יכולים לפנות אליי, זאת המשימה, כן. אני תכף אשלח לכם את הקישור, הקישור גם ברגע זה עלה למודל שלכם, ללימוד, ושם אתם יכולים לצפות. אני אעלה גם את ההקלטה של השיעור הזה, כמו שהעליתי פעם קודמת, כדי שתוכלו לצפות במידה ויש לכם דברים שאתם רוצים לרענן את הזיכרון או לשאול. במידת הצורך, אם אתם מרגישים צורך, אני גם אעלה את המצגת שהייתה במהלך השיעור, למרות שכל המידע הזה גם נמצא באינטרנט, אם פשוט תכתבו מיתוס הצבא. כן, אנחנו נשמח. אין שום בעיה, אין שום בעיה. אדווה? כן. תוכלו לפתוח את הצ'אט שיהיה אפשר לרשום לכם במידת הצורך במקום... למה? הוא לא פתוח? לא. אליי הוא לא פתוח באופן אישי? כאילו לשלוח לי? הוא לא פתוח בכלל, הוא לא מאפשר, זה כאילו... תודה על ההערה. זה רק את יכולה לשלוח. סבבה, תודה על ההערה, אני אשים לב לזה ואני אעשה את זה לפעם הבאה. ועוד משהו קטן, כן. אם פותחים את הנוכחות, אוקיי, את הרשימת נוכחות, אז ליד כל שם שלנו אנחנו מצונים בשמות מסוימים של חיות. תשימי לב לזה. לא, זה שלכם, זה של המייל שלכם, זה איך שאתם קראתם לעצמכם בג'ימל שלכם, זה לא קשור אליי. זה כזה אימוג'ים של חיות. אז הילדים שלך או משהו. זה לא קשור אליי, זה שלכם. זה איך שאתם רגע נבלתי, אמרתי, מה זה הדבר הזה? לא, זה ממש לא... כן, שני מרימה יד? מי זאת שני? אני בכוונה לא פותחת מצלמה, כי אני במקום ציבורי, אבל אני כל פעם מסתבכת עם המילוי של הדוח. כן, כי בטח אין לך ספרדשיט. מה זה? כאילו אין לך כנראה, אין לי את האפליקציה הזאת. האפליקציה הזאת של האקסל, כן. כן, אז זה מספיק שכל פעם אני כזה... אותה שנים מפעם קודמת, כן. סבבה, בסדר שני. כן, אז באתי, גם שיעור שעבר לא הצלחתי גם להירשם דרך זה. אז חברים, או שתורידו את זה, או שפעם הבאה אני פשוט אעשה לכם את זה בוורד, ואז זה אני מקווה שיש לכם את זה. אבל זה נחשב לחיסור וורד קודם, לא? וורד. מה שמך? שלי? כן. עדן פנקר. בסדר. אדווה, תוכלי להוסיף גם אותי, יחזקאל עופרה, אני פשוט גם לא הצלחתי לרשם. אוקיי. בואו רגע שנייה אני אחזור למה שהיה, ולגבי השאלה של גלעד ממקודם, ואז אני אעשה לכם קצת הבהרה על מה אתם אמורים להסתכל. אז דבר ראשון, מה שאתם הולכים לראות, גורל הגרה, כמו שיואב אמר, זה באמת הצגה מאוד מיוחדת, סוג של מיצג ויזואלי יותר מאשר הצגה, כי היא בעיקר משתמשת במדיה כדי
לספר את הסיפור העלילתי. אז אתם צריכים להתייחס לכל המרכיבים הבימתיים שקשורים לאותה ויזואליה, אם זה הווידאו ארט, לראות את העבודה שם, במה היא תרמה, מה זה נתן, המוזיקה היא מאוד קריטית בתוך המיצג הזה, בתוך ההצגה, ויש לכם כמובן את התאורה, ודווקא יש כאן דברים שהם אולי פחות, מכיוון שאין טקסט, אז נגיד עבודת השחקן היא עבודה פיזית יותר, אז מה העבודה הפיזית הזאת נותנת לנו? איך אנחנו מנתחים את זה? איך אנחנו מתייחסים לצל מול אור, כי יש שם הרבה משחקים של צל ואור, אז השאלה, אתם צריכים כמה שיותר להסתכל על הדברים שמרכיבים את ההצגה, אוקיי? ולא כן, רק אבל זה כאילו בעיה, כי אתם כאילו, בעצם מסבירה פה שאנחנו צריכים להסתכל ולהתייחס על דברים מסוימים, אבל בעצם אני לא יודע, אני מדבר בשם עצמי כמובן, אני לא בא מרקע של תיאטרון, אז אני לא יכול בעצם לדעת, אוקיי, אני רואה צבע, אני רואה אור, אני רואה מוזיקה, וכאילו, מה אני צריך אחרי זה לכתוב על זה? היה צבע ירוק והיה מוזיקה שמחה. לא, זה ממש לא ככה. בוא נתחיל בזה שהשאלות... רגע, מה? אני לא שומעת, בתל. שומעת אותי? כן. אמרתי, זה תרגיל שאנחנו צריכים לענות עליו אחר כך? לא, זהו, שאתם לא צריכים לענות, אתם צריכים לראות את ההצגות, אבל לאמן את היכולת ניתוח שלכם התיאטרונית, הכלי הזה, בעצם האימון הוא דרך זה שאתם צופים בכלל, אוקיי? כי לאט לאט ככל שאנחנו צופים יותר בהצגות, אנחנו שמים לב ליותר פרטים. אז אם בהתחלה לא ראינו כלום, אז היום אנחנו יודעים שיש תלבושות, תאורה, מוזיקה וזה, אז אולי אנחנו כבר נתחיל להתייחס לזה קצת יותר בתת מודע שלנו. מבחינת השאלות של העבודה, אז חוץ מהעבודה המסכמת, אוקיי? לא ממש שואלים אותך בעבודת אמצע, לא שואלים אותך שום דבר על ניתוח תיאטרוני מהבחינה הזאת, אלא רק מהבחינה של מה שכתוב במאמרים, אוקיי? וההקבלה לזה בתוך מה שמצאת בהצגה שצפית. איזה מאמרים? במאמרים שנמצאים בלימוד. אוקיי? בלימוד יש לכם 4 מאמרים, שאמרתי ששיעור שעבר שהחשוב ביניהם זה תיאטרון בחברה של דן אוריאן, אוקיי? הוא הכי חשוב, ובעצם השאלות לעבודה, מי שלא יודע כבר נמצא, למטלת אמצע, נמצא בתוך הסילבוס, באמצע הסילבוס כתוב שם מה המטלה, מה השאלות, אז אפשר כבר לענות על זה מבחינתי, ובעצם השאלות לא מבקשות ממך כרגע לנתח ויזואלית, זה בסוף, זה אחרי שתראה 6 הצגות, וכן יש לי כבר איזושהי ציפייה שתצליח לראות קצת יותר ממה שאתה הצלחת בראשון ובשני ובשלישי, אוקיי? אבל כל הזמן המטרה שלנו זה להתייחס ולתת תשומת לב למרכיבים הבימתיים, מה שמרכיב את הבמה שלנו, התפאורה, התלבושות. כן, אבל בפועל מה אני צריך אמרת שיש לנו גם הגשת אמצע, שזה בעצם אחרי 3 הצגות. נכון, אחרי 3 הצגות, נכון. יפה, אז אחרי 3 הצגות אנחנו צריכים לעשות הגשת אמצע, משמע אנחנו כבר צריכים לדעת למה להתייחס, למה לכתוב, מה לעשות. להיבטים הפוליטיים. כרגע אנחנו מדברים בשאלת במרכז, אתה יכול לראות את זה בסילבוס עוד הפעם, השאלות רשומות שם. זה מפורט שם העבודה דווקא. מבקשים לך להתייחס דווקא להיבט הפוליטי והחברתי, איך אתה מוצא את ההצגה שצפית, ממוקמת בתוך החברה הישראלית, ומה המאפיינים שלפים. יש שם כאילו ממש הכוונה בעצם. ממש הכל בפנים, וגם יש את המאמרים בפנים בלימוד, ואם יש צורך אני תמיד זמינה במייל בכל דבר, בסדר? תודה רבה. לעשות את העבודה בזוגות? לא, צר לי. אין אישור משאר רוח. גם עבודת אמצע? גם עבודת אמצע זה ביחידים. אוקיי. תאמינו לי, הייתי שמחה להקל על עצמי ולבדוק פחות. הייתי ממש שמחה לבדוק פחות, אבל... לא, זה נורא קשה לראות את ההצגות בזום, זה לא כמו שאת רואה את זה במציאות. סמסטר שעבר הם עשו את זה, שנה שעברה זה היה, הם ראו את זה במציאות, אני מכירה פשוט את הסטודנטים שעשו את זה, וזה אחרת. זה מאוד מאוד שונה, כי גם תיאטרון לא עובר אותו דבר, הוא לא עובר מסך, נקודה, תיאטרון לא עובר מסך. אז כאילו איך אפשר לשאול את אותם שאלות? השאלות הן תמיד את אותן שאלות, גם אם נגיד תלכי עכשיו, תהיי נגיד תלמידה בתיכון, בבגרות, אז השאלות בבגרות בתיאטרון לא משתנות לעולם, כי זה לא ממש משנה מה השאלה, זה משנה איך את מצליחה לנתח אותה. איך את מצליחה לנתח את זה פר הצגה. המרצים שלנו כן שינו את השאלות לפני הזום ואחרי הזום, את יודעת, בעקבות המצב.
לא, המטלות פה היו קלות עוד לפני הזום, אז אין צורך, זה באמת מטלה קלה, חבר'ה. זה כאילו להשתמש במאמר אחד. מה עכשיו, מה עושים? לראות את ההצגה? אנחנו לא רואים אותה ביחד. לא, זה אני רק ברור. רוצה לשאול אם יש למישהו יש שאלות, ואם לא, אז הקישור נמצא לרשותכם, בבקשה. איפה נמצא בלימוד? בלימוד? יש אותו גם בלימוד, את הקישור, אוקיי? וגם, ושלחתי לכם אותו כרגע בצ'אט, מי שרוצה כבר לפתוח לעצמו את הקישור. להצגה קוראים גורל הגר"א. אוקיי. אוקיי? בבימוי של יואב מיכאלי שכרגע דיברתם איתו, המנהל אמנותי. אם יש עוד שאלות כלשהם, יש לי שאלה. יש לי שאלה דבר. שומעים אותי טוב? כן, כן. אני אשמח שתסבירי בכמה מילים איך להתייחס לחלל התיאטרון בעצם, כשאנחנו רואים את זה בקישור ביוטיוב. איך אפשר לתת התייחסות לחלל עצמו? כן, זו שאלה בעייתית. זה עדיין נמצא בשאלות? כן, זה בשאלות, ואני ממש עובדת על זה, זה נורא קשה, אפשר להסביר מה יש על הבמה, אבל החלל היה הבית שלי, איפה שראיתי את זה, הוא לא היה תיאטרון. את צודקת שבניתוח מקורי תיאטרוני ובניתוח מורחב, אנחנו נתייחס קודם כל לחלל הארכיטקטוני, ואחר כך לחלל הפואיה ומה שהחלל מעביר לי, ואז ניכנס לחלל הבימתי. אבל פה אין לך ברירה, אלא להתחיל רק מהחלל הבימתי. אין לך ברירה, מתחילה רק מהתפאורה, מהעיצוב של העולם הבדיוני. אוקיי, סבבה, תודה. בכיף. אדווה, מה שלומך? יש לי שאלה, אני כרגע בשנה א', אז עדיין לצערי בגלל השביתה אין לנו יותר מדי מידע על איך באמת לכתוב עבודה בצורה... שמתי לכם מצגת עם כל ההערות המדויקות למה צריך לעשות בעבודה אקדמית, תשתדלו להיות כמה שיותר מדויקים לגבי איך שכותבים עבודה אקדמית. לא, אפשר לצאת מי שרוצה לראות את ההצגה? מי שרוצה לראות את ההצגה יכול לצאת, מי שיש לו עוד שאלות, אני כאן. כן, כתוב שיש לנו בעצם לעשות את המטלת אמצע עד תאריך מסוים, עד ה-18 נראה לי, עד ה-16. כן, קצת אחרי 3 הצגות, כן. אוקיי, וצריך לבחור אחת מהן בעצם. אחת מהן, איזה מה שהכי דיבר אליך, מה שאתה הכי זוכר, מה שהכי היה לך חיבור איתו. באופן מאוד קשה דרך המסך. זה על גבול הלא אפשרי, מה הייתי אומר אפילו. אני מצדיקה חלקים מזה, באמת, זה לא פשוט, באמת, זה לא פשוט, זאת חוויה לא פשוטה לראות תיאטרון דרך מסך. גם תיאטרון וגם בדיוק מה שליאם אמרה, שאנחנו פשוט לא, גם אני שנה א', פשוט לא יודעים איך עושים את הדברים האלה, אנחנו קופצים למים לתוך משהו שאנחנו לא בדיוק מבינים אני בשנה א' באוניברסיטת תל אביב, הרשיתי לעצמי להביע את דעתי בעבודה, שלא ביקשו את דעתי, בעבודה, וזה קיבלתי נכשל, כי הבאתי את דעתי בעבודה, ולא ידעתי שאסור להביע את דעתך בעבודה אקדמית, אלא אם אתה מסתמך על מאמרים או על אנשים יותר חכמים ממך, מה שנקרא. אז כן, לומדים מטעויות, כמובן שאף אחד פה לא ייכשל, ואני מתכוונת להתחשב ביכולת הכתיבה האקדמית, אבל אין דרך ללמוד חוץ מלכתוב עבודות, זאת הדרך ללמוד איך כותבים עבודות. לראות את כל 200 הערות לפני שכותבים הערות שוליים, ויש מלא דברים לאיך כותבים הערות שוליים, ואיך עושים את השער, ואיך עושים 1001 דברים. ודייוויד, 12, רווח 1.5, אישור לצדדים. אבל במטלה שלנו כן צריך להביע דעה אישית. לא, במטלה ביקשתי בכוונה, זה בסדר. אני דיברתי על מטלה שאני קיבלתי בתור סטודנטית. אז את עושה תיקון על מה שהיה לך. אני גם עושה תיקון למה שהיה לי, וגם אני באמת אוהבת לשמוע את דעתם של אנשים שלא בקיאים בתיאטרון. יש בזה משהו מרתק, לראות איך הם רואים תיאטרון. גם תיאטרון זה הרבה דעה אישית לפי דעתי, כאילו ככה אני רואה את זה, כאילו מה אתה מרגיש מהשחקנים, מה אתה מרגיש כאילו... לא, מה אתה מרגיש זה בטוח לא ניתוח תיאטרוני. הדבר הראשון שאתה לומד זה לא להגיד מה אני מרגיש או אהבתי ולא אהבתי, כי ככה לא מנתחים תיאטרון. אלא מסתכלים על... את זה לא ידענו. לא אומרים אהבתי או לא אהבתי, זה לא רלוונטי מה הדעה שלנו, השנייה אמרתי את זה. זה לא רלוונטי, זה השאלה איך המעצב הצליח
לעצב את התפאורה בצורה שהיא תעביר את המסר, את הקונפליקטים, את הדימוי המרכזי, איזה מיזנסצנה זה מיקום של השחקנים על הבמה, השתמשו כדי להעביר קונפליקטים, כדי להעביר, או נגיד כמו שאתם הולכים לראות עכשיו, אתם הולכים לראות טקס יהודי בעצם. אז אני לא מסתכלת על זה כהצגה, אני גם קראתי לזה מקודם גם מיצג, כי ביהדות הרי עד לפני כמה מאות שנים היה אסור לעשות תיאטרון, נכון? כי לא תעשה לך כל פסל וכל תמונה, היה אסור להציג תיאטרון, אבל אחת הסיבות העיקריות שהיה אסור להציג תיאטרון, זה כי היה לנו ביהדות המון תיאטרון. אם תחשבו נגיד על חתונה, הנה איך אני מסתכלת על זה מנקודה תיאטרלית, חתונה זה טקס תיאטרלי, זה תיאטרון. יש טקסט, השחקנים צריכים לדעת את הטקסט, יש טקסט. הם אומרים אותם, יש הוראות בימוי, מי מרים את היד, מתי מורידים לה את הכיסוי, מתי נותנים לה לשתות, מתי שוברים את הכוס, אז יש הוראות בימוי בטקסט. יש תלבושות ספציפיות, זה חייב להיות בשעה מסוימת ככה שיש תאורה ספציפית. יש את כל המרכיבים, יש אביזרים, יש הכל, את כל המרכיבים הבימתיים בתוך הטקס התיאטרלי הזה שנקרא חתונה. וככה זה נמצא בבר מצווה ובברית וכמעט בסעודת יתרו, ותיקחו 1001 טקסים יהודיים שיש. אז לא היה צורך בתיאטרון, כי הטקסים מילאו את המקום הזה. אז אני מתייחסת לזה ומנתחת את ההצגה הזו לדוגמה, לא כהצגה, אלא כטקס יהודי תיאטרלי. אז אין קשר לאהבתי או לא אהבתי, יש קשר למה הרווחתי מהדבר הזה. עוד שאלות? הדבר יואב במקרה עוד פה, ואפשר לשאול את השאלות האלה. לדעתי לא פה, את יכולה לשאול אותי, זה בסדר, אני כבר המון שנים איתו. כאילו מעניין עוד לשמוע על ההצגה, קצת על, כאילו אפילו איך היא התקבלה בארץ, ועל ידי משפחות שכולות שהיו חלק מהמלחמה, או חלק מהלמדי. דווקא על ידי משפחות שכולות... נגיד המשפחה של אריה לוין. אני יודעת שדווקא במשפחות שכולות יש התקבלות טובה באופן מפתיע, לדעתי. אני לא חשבתי שתהיה התקבלות חיובית לזה. בחול ההצגה הזאת מתקבלת יותר, כי בחול יש יותר הבנה למיצגים, וגם יש יותר פסטיבלים שנותנים מקום להצגות ללא טקסט, ככה שאפשר להופיע בכל מקום בעולם, ככה גם ההצגה ביפולרי שאתם תראו בהמשך. יואב באופן כללי סולד מטקסט, הוא חושב שזה מנמיך את היצירה באיזשהו מקום, כי זה פשוט אומר את כל מה שיש לומר, והוא מאוד אוהב להשתמש באמצעים ויזואליים. אני לא יודעת להגיד לך, אבל אני יכולה להגיד לך שלהצגה עצמה היה לה קשה לפרוץ, כי היא לא באמת הצגה, זה בעיה, היא יותר מיצג טקסי, זה יותר טקס. ואז זה לא בהכרח מתקבל על ידי כולם, כמו שההצגה הייתה מתקבלת באותו נושא, כן? אם זה היה ורבלי יותר ותקשורתי יותר, והרבה יותר, לא רוצה לקרוא לזה נמוך, אבל מדבר למכנה המשותף הנמוך, אז אולי זה היה מתקבל אחרת, אבל זה מיצג מעניין מאוד. כן. אפשר רק בקשה, בעקבות גם מה שנורית שאלה עכשיו, בבקשה לפעם הבאה, אם אפשר להפריד כזה זמן לשאלות על ההצגה, ואז שאלות טכניות, כי דווקא זה ממש כאילו הזדמנות נחמדה אבל הוא נתן לכם הזדמנות לדבר איתו, זה נראה כאילו אף אחד לא רוצה. כי אמר אומר שאלות טכניות, אז כבר היו בלופ של שאלות טכניות, וזה, אז רק לפעמים הבאות. לא, ברור, תשאלו, אבל אל תתביישו, תשאלו את יואב מה שאתם רוצים, הוא ישמח לענות, באמת. הוא ישמח לענות anytime, וגם בפעם הבאה, אם תרצו, אתם יכולים עדיין לשאול אותו על ההצגה הזאת, זה לא סותר. בפעם הבאה בכלל אני. נו. כן. אני לא יודעת כמה היא רלוונטית ולגיטימית, אבל אני אגיד לך מה. פשוט סוג של צוחקות עליי, אבל לא משנה. זה שגורם להחליט על שאפונה. אוקיי. יש אפשרות שתפתרי איתנו הצגה אחת, זה נשמע מטומטם, אבל כאילו בכנות. לפתור איתנו איזושהי הצגה שהיא לא קשורה לנושאים שלנו, ולראות איך את כאילו מסדרת את זה, על פי הנתונים שאת רוצה, נגיד על התאורה, ועל הפוליטי, ועל הכל. איך אני בוחרת הצגה? כן. זה כאילו הייתי רוצה... את לא רוצה להיות, מאמילה, את לא רוצה להיות, אני נהנית מהמקום שלך, זה מה שאת לא מבינה. אנחנו בקורס הזה נהנים מהמקום שלכם, אני כבר לא נהנית מתיאטרון, המון שנים. אני רואה רק את הפגמים. אני רואה רק מה לא טוב, אני לא רואה... כאילו איך אני ידע שעניתי על הקטגוריות לפי מה שאת רוצה, את מבינה למה אני מתכוונת? לפי המאמר של דן אוריאן. ברגע שמבינים את דן אוריאן, ומבינים איך הוא חוקר תיאטרון, ואיך הוא מסתכל על כל האינטרטקסטואליות, ועל כל ההתקבלות של קהל, ומה ההתכוונות של יוצר
אוקיי? מה הוא רצה להגיד לקהל שלו. המאמר הזה יפתור לכם את כל המאמרים האלה נמצאים? בלימוד. איפה בלימוד? אני לא מצאתי למצוא, חיפשתי לא מצאתי. רגע, אני אגיד לך, זה נמצא ביחידת הוראה שלישית, מאמר שלישי, יש אתניות, הפולחן היהודי ותיאטרון בחברה והון תרבותי. אוקיי. 4 אלה. אז אני מדברת על תיאטרון בחברה של דן אוריאן. אוקיי. המאמר הזה בעצם פותר את כל ההבנה הבסיסית של איך מסתכלים על תיאטרון, ואת מאוד לא רוצה להגיע למקום שלי, כי אני מתה להיות במקום שלכם. אז ללמוד מדן אוריאן, קיצר. טוב, ממש תודה לך, עזרת לי. בכיף, בכיף. כן, ללמוד מדן אוריאן, גלעד. הדבר, לגבי המאמרים, צריך כאילו לקרוא אותם, להתייחס אליהם בעבודת אמצע, כאילו... בעבודת אמצע צריך להתייחס למאמר וגם בעבודת סוף, כן. לכל המאמרים? זאת אומרת, צריך לקרוא... לא, אני חושבת, אני לא סגורה על זה, בואו, חבר'ה, אני עושה את זה בקיץ, אני לא סגורה על זה אם רשמתי שאני צריכה בסוף 2 עכשיו במטלת אמצע או 1, אבל ביקשתי, מאמר 1 או 2, זה כתוב שם, אם זה 1 או 2. במטלת סיכום זה בטוח 1, אבל במטלת אמצע אני לא זוכרת אם זה 2 או 1. אז כאילו על פי המאמרים כביכול אנחנו מנתחים או לפי המאמרים אתם מנתחים את ההצגה, נכון. לא לפי השיעור שהוא אמר בהתחלה? מה, לא לפי מחזות השח, כאילו? לא, מה שיואב אמר, הרי בשיעור הראשון הוא סיפר איך מנתחים, כאילו את התאורה, את יודעת, כאילו את כל העניין הזה. זה מה שאני אומרת, כל הדבר הזה של המרכיבים הבימתיים, תאורה, תלבושות, מוזיקה ואפקטים וכן הלאה, זה יעזור לכם לעבודת סיכום, אוקיי? לסוף, כי בסוף אתם באמת נדרשים לתת לנו דוח צפייה כזה, לראות איך אתם מצליחים לנתח הצגה לבד, אנחנו רוצים בעצם לראות את התהליך שלכם, ואת ההבנה שלכם בהסתכלות על הצגה, אוקיי? במטלת אמצע זה לא ממש שם, זה כאילו את יכולה להתייחס לזה בדברים מסוימים שקשורים אולי למאמר או קשורים למה שראית וקיבלת בהתקבלות שלך של ההצגה, אבל זה לא ממש שם, אתם עדיין לא חייבים עכשיו לנתח לפי המרכיבים הבימתיים, אלא יותר לפי המאמרים, אוקיי? הבנתי, אז במטלת אמצע אנחנו צריכים לשים דגש על המאמרים. נכון. עוד שאלות, כל דבר, משהו? הדבר, איפה עוד פעם נמצאים המאמרים? כי לא איבדתי אותם. בלימוד הרי יש לכם את הקורסים שלכם, אז יש לכם את הקורס החוויה התיאטרונית, כנסו לחוויה התיאטרונית, שם יש את הכל חשוף מההתחלה, כל העבודות, הכל, לא מסתירה שום דבר, כי אין לי זמן להתעסק בזה בהמשך. תודה רבה, היה טוב. תודה. תודה רבה, שבוע טוב. תודה רבה. כן, אני מי שרצה לשאול. כן, אופיר, אני איתך. קוראים לזה הנחיות למטלת סיכום? יש הנחיות למטלת סיכום, זה מטלת סיכום, זאת לא המטלת אמצע. זה לא זה? המטלת אמצע נמצא במאיפה שכתוב ביחידת הוראה 2, מטלת אמצע. הנה, ראיתי עכשיו, הנה, מטלת 2, מטלת אמצע. אוקיי, אז שם זה נמצא. ויש שם גורל הגר"א. את הקישור של היום. את הקישור של ההצגה של היום. תודה רבה. בכיף, בכיף. ממש תודה. בשמחה. עוד שאלות? תודה, ערב טוב. תודה. ביי ביי. ביי, להתראות.